Selam. Kuzari bet bet. אנחנו מדברים על תוארי ריבונו של עולם, שלכאורה יש בזה בעיה של הגשמה והאלוקות. אבל אם לא תגיד כלום, אז איך נכיר אותו? ואם תגיד, אתה נותן לו דמות. לכן יש שלושה סוגים. תוארי השלילה ותוארי הפעולה. וגם התוארים, פעולה, מתארים אותו על פי הפעולות שלו. אבל עכשיו מדברים על תוארי השלילה. יש גם תוארים נלווים. כלומר, לא על הפעולות שלו, אבל זה דומה, אלא איך אנחנו רואים אותו. ברוך אתה אדוני, נתארהו בחי. מה זה חי? המילה חי, יש תינוק, הוא בבטן אמו, הוא נולד, הוא יונק, זה פירוש חי, גדל, אוכל. איך אתה אומר על הקדוש ברוך הוא חי? תשובה, כדי לשלול תואר משהו דומם ומת. אנחנו מתכוונים לומר שהוא חי, שהוא לא מת. אבל לא במרחק עצום מדבר מת. בכלל לא מתחיל. ואין זה בגלל העולה על דמיון שמי שאינו חי, הוא מת. בגלל שבדמיון שלנו אנחנו תופסים מוות וחיים כהפכים. אנחנו לא יכולים לומר שהוא חי. אפשר לומר שהוא לא מת. אז כשאומרים חי, מתכוונים לומר, הוא לא מת. זה נכון. ואין זה מחויב אצל השכל. שהרי נשלול מהזמן, למשל, את החיים. הוא לא חייב שהוא מת. הזמן, שעה. שעה זה חי? לא, זה לא. השעה לא נולדת, היא לא יונקת, היא לא אוכלת. אז היא מתה. לא, היא לא חיה והיא לא מתה. אלא אז מה? הרי זה הפכים. צריך להיות או זה או זה. לא נכון. שני הדברים לא נכונים. גם הדבר וגם ההפך לא נכונים לגבי הזמן. גם לא נכונים לגבי הקדוש ברוך הוא. עיתונאי שואל ברדיו, אדוני, כן, אדוני הרב, כן, הפסקת להרביץ לאשתך? אני? אף פעם לא הרבצתי. אני שואל אותך, תענה כן או לא? הפסקת להרביץ לאשתך, כן או לא? תראה, מה זה, אני אומר, אם אתה לא רוצה לענות, סימן שלא, הפסקת. אתה לא הפסקת, כן או לא? כי כן? אז אתה מודה שהרבצת לה. הצליח לסבך אותו. לא נכון. הוא לא הפסיק ולא לא הפסיק. הוא לא הפסיק ולא ימשיך. הוא לא התחיל. יש אפשרות שלישית. אז אתה לא יכול לומר על הקדוש ברוך הוא שהוא חי. אתה גם לא יכול לומר שהוא מת.
אז למה אתה אומר הוא חי? לומר, אם הוא לא חי, אז מה אתה רוצה שאני אגיד שהוא מת? זה לא נכון, זה לא נכון. אבל אם כבר אני צריך לומר משהו, אני מעדיף לומר שהוא חי. אני לא יכול לומר על הרב הזה שהוא הפסיק להרביץ לאשתו, הוא ממשיך להרביץ לאשתו. אבל אם אין ברירה, אני צריך לומר או זה או זה, אז הוא יגיד שהוא הפסיק להרביץ. יותר מכובד מאשר ממשיך להרביץ. אבל בי ששני הדברים לא נכונים. אז אל תהיה טיפש. עדיף לומר, הקדוש ברוך הוא חכם או טיפש? ודאי הוא לא טיפש, הוא חכם. מה, הוא למד באוניברסיטה? לא. הוא לא זה ולא זה. אבל אם כבר אני צריך לומר משהו, אני אגיד לך. אם כן, ולא יחויב שיהיה מת. היות שאין מדרכו של הזמן לקבל החיים והמוות. וכמו שלא יחויב מאומרך שהאבן אינה חכמה, שתערער כי שכלה. האבן היא חכמה? לא. אז היא טיפשה. לא! היא לא חכמה ולא טיפשה. אז מה היא? לא יודע מה היא. זה לא שייך לאבן. אז גם הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לומר, הוא חכם. לא, אז הוא טיפש. לא. אז מה הוא? הוא דבר אחר. האבן היא הרבה פחות מטיפשה. והשם הוא הרבה יותר מחכם. אז אני מעדיף לומר חכם על שכל. השם הוא הרבה יותר מחיים. אז אני אגיד שהוא חי. אבל בשביל באמת הוא לא חי. אבל הוא פחות ממוות או יותר מחיים? ודאי יותר מחיים. אז אני אגיד שהוא חי. אז למה, אז אנחנו חושבים שביטויים שיש לילה, זאת אומרת, למה אנחנו אומרים שהוא לא מת, אומרים שהוא לא טיפש? זה הכוונה, זה הכוונה. כשאני אומר הוא חי, אני מתכוון לומר הוא לא... הוא לא שחל, הוא לא מת. כשאני אומר הוא חכם, אני גם אומר הוא לא שחל. זה הכוונה, זה תוארי השלילה. אני מתכוון לומר שהוא לא ההפך. אז תגיד ישור עוד לא להפך. אבל למה? כי אם אני אומר הוא לא. אז זה מרחיק אותי ממני, ממנו. אז מה הוא כן? הוא לא, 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 הכל לא, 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 לא. אבל אני צריך קשר, ריבונו של עולם. הרמב״ם אומר, מורה נבוכים, ככל שתשלול יותר תכירהו. אבל איך, איך? זו שאלה טובה, איך? ודאי. גם שבת. מה זה שבת? שבת זה לנוח. מדרבנן. אפשר לסחוב כיסאות כל השבת. אני תורן. אני עובד במטבח, תורן. שבת זה זמירות. מדרבנן. שבת זה לאכול. מדרבנן. שבת זה להתפלל. מדרבנן. מה זה מדורייתא? לא לזרוע, לא לחוש, לא, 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 לא 39 מלאכות. אבל מה כן? אין לי כן. אני מסביר לך מה שבת היא לא. וככל שתבין מה שבת היא לא, אתה תבין מה כן. זה כדי להסביר דברי הרמב״ם. ככל שתשלול תכיר. אבל מהו שבת? קשה להגדיר. גם המילה שבת זה מילה שלילית. שבת. יפסיק. אז
שאני מנסה, הוא חי, הוא חכם. זה מקרב אותי. יותר מאשר לומר, הוא לא שחל. לא שחל. אתה אומר לאשתך, את יפה, אתה לא אומר, את לא מכוערת. תודה רבה, תודה רבה. את לא טיפשה. את לא אכזרית. די, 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 די. אתה לומד יותר מדי. כמו האבן פחותה מלקבל החוכמה והשכלות, היא פחות מטיפשות, האבן. היא לא מספיקה כדי להיות טיפשה. כן, העצמות האלוקית מרוממת לקבל החיים והמוות. היא מעל החיים והמוות. וכמו שאינה מקבלת אור והחושר. הקדוש ברוך הוא, הוא חשוך או שהוא מאיר? הוא לא זה ולא זה. כמו ש... והיה אילו נשאלנו האם העצמות ההיא מהירה או חשוכה. עצמות השם, הוא מאיר או חשוך? היינו אומרים על דרך העברה, דרך מליצה, מהירה. אבל פי שהקדוש ברוך הוא מעל האור. מה, יש לו פנס? מהירת הדמיון, אשר יאמר, שמה שאינו מאיר, הוא חשוב. יגידו, הקדוש ברוך הוא מאיר כן או לא? אני אגיד כן. כי אם אני אגיד לא, לא יבינו שהוא מעל האור. יבינו שהוא מתחת לאור. אז יגידו, אז הוא חשוב. הדתיים חשוכים, הקדוש ברוך הוא ממלא כל העולם חושר. אז כדי למנוע שיגידו, הוא חשוב, אני אומר, הוא מאיר. אבל משאני יודע שהוא מעל מאיר. וכדי שלא יגידו שהקדוש ברוך הוא מת, אני לא אגיד, הוא לא חי. אני אגיד, הוא חי. כי אם אני אגיד, הוא לא חי, ואני מתכוון לומר שהוא מעל החיים, אבל הדמיון יגיד, אז הוא מת, כמו שאמר ניטשה, האלוהים מת. גם אצל הנוצרים, אלוהים הוא מת. וגם אני אגיד, הוא חכם. כי אם אני אגיד, לא, הוא לא חכם. אני מתכוון שהוא מעל החוכמה, ואנשים יבינו, לא, הוא לא, הוא שחל, הוא לא יודע בכלל מה שקורה בעולם. עכשיו אני מבין למה יש סבל, למה יש רשע, למה יש כסל, למה יש תוהו, לא. אבל באמת, הביטוי הוא מאיר, זה מליצה. יש לנו לומר שלא יקבלו האור והחושר. מקבלים את המושגים של אור וחושר על הגופות. דבר גשמי, שולחן. אני יכול לומר, הוא מאיר או לא מאיר. אבל עצמות האלוהית אינה גוף. המושג אור וחושך זה הולך על גוף. לפיכך לא אותו תואר, לא באור ולא בחושך. אלא על דרך הדימוי. זה מליצה. מה שאני אומר שהקדוש ברוך הוא מאיר. ולמה אתה משתמש במליצה הזאת? משתמש במליצה הפוכה? לא. זה כדי לשלול את התואר הפחות, כדי לשלול חושך, אני אומר שהוא אור, כי אור זה יותר מחושך, אבל הוא הרבה יותר מאור. אבל יכולתי לומר הוא חושך. ככה כתוב בספר הזוהר. עילת העילות הוא קם. שחור. מה פירוש שחור? אני לא מבין כלום, לא יודע כלום, לא תופס כלום, זה... זה ערפל קרב. אבל אם אתה תגיד את זה לאדם ברגיל, הוא חשוך, הוא יזדעזע. וכן, לא יקבלו החיים במוות, זה שייך, למי זה שייך החיים במוות? אלא גופות הטבעיים. מה שיש בטבע, נולד, מת. ועצמות האלוקית, עצמות השם, נעלה ומרוממת מזה. לא שייך לחיים ולא שייך למוות. הוא לא נולד והוא לא מת. ואם יאמר
חיים לא כחיינו. אז תגיד, הקדוש ברוך הוא חי, אבל הוא לא חי כמו שאנחנו חיים. נו, בסדר, איזו כוונתנו. הוא לא חי ולא חי כמונו. זו כוונתנו. כי אנחנו לא תפסנו מעולם חיים, כי הם חיינו. אין לי מושג אחר של חיים, משחיים שלנו. אז ברור שהחיים שלנו, חיים שלו זה לא חיים שלנו. אבל אני לא מכיר חיים אחרים. דברי תורה כשאומר אדם. הוא כאילו אמר, לא נדע מה הוא. אני לא חי, אני לא יודע מה הוא. אבל בטוח שהוא לא מת. אבל הוא גם לא חי, הוא מעל. ואומרנו, אל חי, ולוקים חיים, אינו אלא ניגוד לתואר אלילי העמים, שהם אלוהים מתים. לא יבוא מהם שום פועל. הם מתים, הם לא פועלים, אין השגחה, אין דאגה, לא אכפת להם. מת. מה עם המכשיר הזה, לפתוח את הדלת? מת. מה עם המחשיב? המחשב? מת. אז הם אלוהים מתים. ואנחנו אלוהים חיים. כוונה שהוא פועל. אבל לא שבאמת הוא חי כמו שאתה חי. רמב"ם מורה נבוכים. 70 פרקים ראשונים. זה מילון. המון קושיות באמונה, זה בגלל שאתה לא מבין מילים. בגלל שמילים שהם משתמשים בהם בקדוש ברוך הוא, אתה חושב שזה במובן שלך. שהקדוש ברוך הוא יושב, הקדוש ברוך הוא כועס, הקדוש ברוך הוא... אבל מה אני יכול לעשות? אני אכתוב לך מילון. 70 פרקים ראשונים, מילון. מה פירוש השם יושב, השם יודע, השם רוצה, השם עושה, השם לוחם, השם טוב, זה מילון. כי יכול להיות מילה עם כמה מובנים. יש שולחן, יש שולחן ארוך. זה לא אותו שולחן. יש אפילו שולחן עבודה במחשב. שולחן עבודה. לא אותו שולחן. יש יושב, יושב על כיסא, יושב בארץ ישראל, יושב בבית הדין. זה לא אותו יושב. זה נקרא מילים, מילה אחת עם הרבה משמעויות. בעברית, שיתוף השם. בלועזית, הומונימים. כוס, זה כוס, ויש ציפור שקוראים לו כוס. זה לא אותו כוס. אבל מונח אחד משלם לכמה מושגים, משמש כמה מושגים. כשאתה אומר, השם חי ואני חי, זה אותה מילה חי. זה לא אותו מובן. אתה יושב בארץ ישראל, אתה יושב בבית הדין, אתה יושב על כיסא, זה לא אותו מובן. אבל יש קשר, איזה מין קביעות, משהו, בסדר. אבל זה לא אותו דבר. זה שיתוף השם. אז זה אמר, אז זה הדרך אומרו, אחד. השם אחד. אבל השם לא אחד במובן שאתה אחד. למה לא? אני אחד? הוא אחד. אבל תיאורטית יכול להיות אח תאום. וגם אח לא תאום הוא נורא דומה. ומה זה אתה אחד? אדם אחד יש עוד מיליארדים. אחד ואין יחיד כייחודו. כשאני אומר השם אחד, זה לא אחד במובן שאתה אחד. אחד ואין שני למשילו להכבירה. אתה אחד? תראה, שלום, אני עוזב את התפקיד.
מה נעשה בלעדיך? אל תלחצו. בית הקברות מלא אנשים שאי אפשר בלעדם, ומצאו להם תחתיו. אז אני עולה, הם יצאו מישהו דומה, כזו שכו לא. אחד, בן יחיד, ירודו, נעלם וגם יצאו בלעד. אחד, איך אמרנו, אחד? שאלה. להמשיל לו, דומה, לחבירה, לחבר. אי אפשר. אז כשאתה אומר השם אחד, ואתה אחד, זה לא אותו מובן של המילה אחד. אחד ואין יחיד כיחודו. אחד ואין שני. למשל, אתה אחד, והוא שני, הוא שלישי. אני סופר אנשים. אין לו שני, אין לו שלישי. כדי שנשלול ממנו הריבוי. כשאני אומר השם אחד, שאין שניים הם שלושה. אבל גם אין אחד. כמו שכתוב בספר יצירה, ולפני אחד מה אתה סופר? אני יכול לספור. כי האחד, לא שנקיים לו אחדות הנתפסת אצלנו. זה לא אחד במובן שלנו. כי האחד אצלנו הוא מה שדבוקים חלקה ודומים זה לזה. האחד הוא אחד מורכב. יש פה שולחן אחד, אבל הוא מורכב מרגליים ופלטה. הוא אתה אדם אחד, יש לך עיניים, אוזניים, כבר מלא דברים. האחד שמורכב מחלקים, אבל הוא אחד מכל צד ומכל פינה. כי האחד אצלנו ממש דבוקים חלקיו, ודומים זה לזה. עוד טהור, עוד טהור. כאשר תאמר עצם אחת, בגיד אחד, ומים אחדים. הנה פה יש מים אחדים, אבל זה פה מיליארדים של מיליארדים של מולקולות, ואוויר אחד. ותאמר בזמן, על דרך הדמיון, לגוף אני אדבק, יום אחד. אבל יום מורכב ממיליונים של שניות בשנה אחת. עוד יותר מורכבת. והעצמות האלוקית נעלה מן הדיבוק והפירוד. זה לא שהדביקו חלקים, ואפשר להפריד חלקים. זה לא כאחד המורכב, זה מה שקרה אחד הפשוט, אחיד. ונאמר אחד, כדי לשלול הריבוי. אבל הוא לא אחד כמונו, אבל זה שיתוף השם. וכן ראשון, ראשון בין ראשית לראשיתו. כדי שנשלול ממנו איחור. לא שנקיים בו הראשית. אתה לא יכול לומר הוא ראשון, כי אין שני. ראשון ואין שני. ואדון עולם ויגדל. ולראשית בלי תחליד. וכן ראשון כדי לשלול ממנו האיחור שהוא בא אחרי, אבל גם לא בא לפני. כי לא היה כל זה. ולא שנקיים לו הראשית, אני לא יכול לומר שהוא ראשון, וכן אחרון, שנשלול ממנו הכיליון, כל העולם יכלה והוא יישאר אחרון. אדון המשר מלך בטרם כל יציר נברא, מרחיק כריכות הכל לבדים לא נורא. גם זה משלים. מה זה אדון המשר מלך? בטרם. מה זה טרם? לפני בזמן. אבל לא היה זמן. הוא ברא את הזמן. אז אין משמעות למילה טרם. אבל דיברה תורה כשם בני אדם. וכיכלות הכל יבדו לברוך נורא. אבל כשיכלות הכל גם הזמן יכלה. אז מה זה אחרי? בכל זאת אני אומר, אחרון. כדי לשלול ממנו הכיליון.
ולא שנקיים לו התכלית האינסופיות, גם המילה אינסוף היא הגשמה. לא שיש לו סוף ולא שהוא אינסוף, הוא מעל האינסוף. וכל התוארים האלה אינם דבקים לעצמות. ואני מתרבה מהם, כי אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא חי, והוא חכם, והוא ראשון, והוא אחרון, עשית ריבוי, הוא מורכב, והקדוש ברוך השם אחד. הוא לא כאחד המורכב, אלא כל אלה משלים. גמרנו עם תוארי השלילה. וכי תוארי השלילה זה לתאר משהו אם לא. ותוארי הפעולה זה לתאר מה שהוא עושה. אבל הוא יתברך לית מחשבה תפיסה בכלל. דימו אותך ולא כפי ישך, וישבורך לפי מעשיך. זה תוארי הפעולה. קושיה חוזרת. אז אם אני לא מכיר, איך אני יכול לאהוב? איך אני יכול להיות בדבקות אלוקית, נורא ואיומה ועצומה, וצמאון אל חי, אם אני לא מכיר? לא. אתה לא צריך להכיר. אתה רואה את הבחורה הזאת, אני מאוהב בה. אתה מכיר אותה? פעם ראשונה אני רואה. אני מאוהב. כמובן, להכיר זה עוזר, אבל אתה לא יכול להכיר. אז איך אני אוהב? כי הנשמה היא חלק אלוקה ממעל. והנשמה היא מלאה אהבה ודבקות. אבל אני, יש לי נשמה ואני לא מלא אהבה ודבקות. כי קלקלת את הנשמה, או שקלקלו לך כשהיית ילד קטן. אבל בן טבעי, אתה מלא צמאון נורא לאל חי. בלי שאתה מכיר. אין סוף. גמרנו את תוארי השתילה. גמרנו את תוארי הפעולה. עכשיו, התוארי הפעולה זה הפעולות שלו, הלבושים שלו. כשמנח יהוד לבש, לבש, עוזי, תזר, תיקון, דבל, דימון. אבל התארים התלויים בשם המפורש, יותקה ופקה, ודברים דומים, מה זה אומר? התלויים בשם המפורש יתעלה. יותקה ופקה, כשאתה אומר יותקה ופקה, למה אתה מתכוון? תשובה. הרי הם תוארי ההמצאה בלי אמצעים טבעיים. שהקדוש ברוך הוא ממציא, המצאה, פועל, ישירות בלי אמצעים בצורה ניסית. זה פירוש התורה. על פי רוב הוא פועל דרך הטבע. אבל אם הוא רוצה, הוא יכול לעשות נס. הוא עשה ניסים, קחת ים סוף ועוד דבר. יותקה ופקה, היה, הווה ויהיה. מעל הזמן. מעל חוקי הטבע. ישירות. נס. המלך צריך פקידים, צריך ניירות, לא. ישירות. פה אני מנשק את המלך, אני מנשק לו את הבגד, את הכפפה. לא. ישקני מנשיקות פיהו. כי טובים דודיך מיין.
זה תוארי ההמצאה. השם ממציא דברים, מחולל דברים, בלי אמצעים טבעיים. כמו יוצר, הוא בורא, ועושה נפלאות גדולות, לבדו. ברא את העולם, בלי אמצעים. הרי לא היו אמצעים, לא היה כלום. עושה ניסים פה, קריאת ים סוף. זה הכוונה להיות כבב. המתנשא מעבר לצמצומי ההוויה. המתנשא בחופשו מעבר לכל הגבלה. זה פירוש השם יותקי בפקיד. ומרוב יליהו יליהותו אנחנו אפילו לא מבטאים. חוץ מהכהן הגדול, בקודש הקודשים, פעם בשנה. הוא יוצר ישירות, בורא ישירות, עושה נפלאות גדולות, לבדו, לא דרך חוקי הטבע. החרדים אומרים, זה לא גאולה. למה זה לא גאולה? השם לא עשה ניסים. אם השם לא עושה ניסים, זה לא גאולה. לא נכון, לא נכון. השם יכול לעשות בלי ניסים. הפוך. אנשים יגידו, הגאולה זה טבעי, השם לא יעשה ניסים. מן ההנחה של זה ניסים. לא, לא, זה ניסים. זה טבעי. נכון, מה שקורה עכשיו זה טבעי. אבל אם הוא רוצה, הוא עושה נס. הוא לא יכול לעשות נס. הוא יכול. אז למה הוא לא עושה? לא יודע למה הוא עושה. ודאי שהוא יכול לעשות נס. משיח אחר כאילו בכל יום שיבוא. קראתי מה זה משיח ברמבה. הלכות מלאכים פרק י' לפרק י' ב'. זה לא נראה עומד על הפרק שיהיה משיח היום או מחר. מה, בכנסת יקבלו אותו? מה? איפה הוא סס? ואיפה הוא יבוא? איפה הוא נמצא? איפה הוא מתחבא? מה, כתוב שהמשיח הוא מלך? ויגל איפה זה? כל מה שאתה אומר זה נכון. אבל אם הוא רוצה, הוא עושה נס. ומביא משיח היום. ואמרתי שהוא יביא, אמרתי שהוא יכול להביא. הרופא אומר, הבן אדם הזה הוא ימות תוך יומיים. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא לא ימות. הקדוש ברוך הוא לא כפוף לחוקי הטבע. חוקי הטבע כפופים לו. הוא לא כפוף לטבע. הפילוסוף שפינוזה הכפיף את האל לטבע. האלוהים זה הטבע, הטבע זה אלוהים. לא נכון. הוא יסר את הטבע. הכל, הכל. הכל זה האלוהים. הכל, הכל. פן, תאיזם. פן, הכל, תאיזם, אלוקות. כל הדברים, כל העולמות, כל הכוכבים, כל המחשבות, כל האידיאלים, הכל, הכל זה האלוהים. לא נכון. אדון עולם אשר מלאר בטרם כל. יצא נברא. להתנסה בחפצו כל. ואחי ככלותה כל. לבדים לא חברה. הוא מעל הכל. הוא ברא את הכל. יכול להעלים את הכל. ואחי ככלותה כל. ככלותה כל. אני לא יודע, אף אחד לא יודע. יש אומרים, כדור העץ יחלה, כי בני אדם הם טיפשים, יארגו אחד את השני במלחמה עולמית אטומית וזה, ולא יישאר אף אחד. יש אומרים, אדם הוא טיפשי, אז הוא יעשה התחממות גלובלית, יחם חם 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 ינמות. יש אומרים, אדם הוא טיפשי, הוא יזהם את כל הטבע, כל המים וזה, ולא ינמות. יש אומרים, אדם הוא טיפשי, הוא יחלה כל מקורות המזון, כל מקורות המחיה, ולא למה אני יכול למות. יש אומרים, אדם הוא טיפשי, יעשו מלחמות. זה כבר אמרתי קודם. יש אומרים, יתפרצו את הרגש וכל כדור הארץ יתפוצץ. יש אומרים, כדור הארץ יתנגש באיזה כוכב אחר וזה יתפוצץ. יש אומרים, יבואו חייזרים, קורמים אחרים, יעלו את הכל. יש אומרים, השמש מתחממת. מתחממת,
תוך זמן קצר היא כל כך תתחמם שכל כדור הארץ ימאז תוך זמן קצר של מיליארד שנה. יש אומרים, הגלקסיה שלנו תתנגש בגלקסיה של אנדרומדה, ואז הכל יהיה זה קווץ' אחד גדול שתוך כ-4 מיליארד שנה. טוב, גמרנו. יש אומרים, כל היקום יתרחק, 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 יהיה קר, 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 זה ביג צ'יל, צ'יל זה קור, וכל היקום קור. יש אומרים, כדור הארץ, זה יתרחק, יתרחק, הכל יתפרק, יתפוצץ, כל האטומים וזה, זה ביג ריפ. יש אומרים, לא, כדור הארץ, ייפול אחרי, כל היקום יבוא זה ודקווית של חוד גדול, ורק רב, ורסים וזה, סלט ועצל. אתם מוכנים לא להפחיד אותי. מספיק אנחנו מפחדים מזה. אבל אם קדוש ברוך הוא רוצה, אחי ככלות הכל. הרמב"ם אומר לא יהיה ככלות הכל. איך הוא יודע? פסוקים, הארץ לעולם עומדת. כי נכנסתי ללחץ שעוד 4 מיליארד שנה. ואם זה ביג צ'יל זה מיליארדים של מיליארדים, בסדר, אני מתכנן, אני לא... ברגע האחרון יהיה ביג צ'יל. ולא יהיה לך סמדר. אבל הקדוש ברוך הוא יכול לעשות ניסים. זה שם יותקה בפקי. אז יש קיצוניות, החרדים מחכים ניסים, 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 ניסים. לא נכון. מה שהם עושה טבע. בלאומים הדתיים הם רציונליסטים, הרבה כשמר אמרנו. אין ניסים. מה זה ניסים? בזה שיש ניסים. מה למשל? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זה היה נס? נראה, כן. ושם נשמה, היה נס, כן. קראת ים סוף, היה נס. כן, נס. ועושה נפלאות גדולות לבדו. לא דרך חוקי הטבע. רצוני לומר, רצון לומר, בעצם גזירתו רצונו מבלי מיצוע. מיצוע הכוונה מתווך סיבה אחרת. הוא לא זקוק לאמצעים, הוא לא זקוק לפקידים במשרד. ואפשר שזה רצה באומרו, ויראה לאברהם יזכור ויעקב ואל שדי. כלומר, הכוח והניצחון, הנה מנצח בעיות בחיים, כמו שאמר, לא הניח לאדם לעושקם ויחד מלאכים, ולא ברא להם מופת. הוא לא הראה לאברהם, יצחק ויעקב ניסים, אבל בי שהוא עשה להם ניצחון. אברהם אבינו הוא ניצח כל האויבים ויצחק ויעקב ושרה ורבקה ולאה, אבל הוא לא עשה להם מופתים. עד כן אמר, הוא שמי השם, לא נודעתי להם, כי לא עשיתי להם ניסים. ישירים. חצה לומר, הוא בשמי השם. שמי השם לא נודעתי להם, צריך לומר, כאילו כתוב בשמי השם, מפני שהבית של של באל שדי משמשת אותה. והראה על אברהם באל שדי הוא בשמי השם. הבית הולך על שם. ועשה עם משה וישראל מה שלא השאיר. ספק בנפשות הבורא. שבורא העולם ברא את הדברים ההם, בריאה מכוון וחודשת. ולמה למשה רבינו עשה ניסים? לאברהם יצחק ויעקב הוא לא עשה ניסים. כי אברהם יצחק ויעקב הם אנשים עילאיים גדולים, הם לא צריכים ניסים. אבל העם שיצא במצרים, אנשים פשוטים, תעשה לי נס ואני אאמין. אז השם עשה נס. כמו גדעון, תראה, תעשה לי נס שהגיזה יבשה וזה רטוב, לא, זה רטוב, הגיזה זה יבש והגיזה רטובה, עוד נס, עוד נס. אחרת לא מאמינים.
לשרים שיאמינו, אז השם עושה נס. מכות וקריעת ים סוף ומן וכולו. בריאה מכוונת מחודשת, לחסות דבר חדש, אנשים התפעלו, קומו מכות מצרים וקריעת ים סוף והמן, עמוד ענן, עמוד האש וזולת זה. לא לעילויה מאברהם, יצחק ויעקב. לא שאנחנו יותר מאברהם, יצחק ויעקב, לכן הוא לא עשה להם נס ולנו עשה נס. הפוך. אלא בגלל שאנחנו יהודים ובלי נס אנחנו לא מאמינים. אלא מפני שהם רבים. מספיק בנפשותם, אנחנו מיליונים. אז בתוך המיליונים יש צדיקים מיליונים, לא צריכים ניסים. אבל יש פשוטים, הם צריכים ניסים, אחרת לא יאמינו. למה השם לא עושה לי נס? כי הוא מעריך אותך. אם יעשה לך נס, סימן שהוא חושב שאתה לא שווה. אז מה אתה בוחר? התלבטות. ואבות היו בתחתית האמונה, היו מאמינים גדולים, ובור לבב, לב טהור, עד שאילו לא היו פוגעים כל ימיהם, כי אם רעה לא היה, הייתה מתרופפת אמונתם בשם, ולפיכך לא הוצרך עמהם לזה. גם אם כל החיים היו צרות, והשם, היו מאמינים בשם. מה? איוב כל החיים שלו גם היו צרות. איוב. נכון. אז סימן שאדם גדול. כמו האבות כאילו? אפשר לומר כמו האבות, כי אתה רואה גם בהתחלה הוא כועס ומתעצבן. וגם עם ישראל הם היו מרובים. כלומר, היו בעם ישראל אנשים מאמינים גדולים. מתוך מיליונים היו הרבה לא מאמינים. ואיוב, הרמב"ם מסביר מורה נבוכים. שבהתחלה הוא אמר דברים לא לעניין, דברים מאוד קשים על הקדוש ברוך הוא. אחר כך במשך, עשה תשובה ונעשה מה. כתוב, חז"ל אומרים, רצה להפוך את הקערה. כלומר, אין אלוהים, אין השגחה, אין כלום. אבל גם אם אני אחליט שהוא צדיק גדול, אבל עם שלם הוא לא צדיק גדול. אז הוא צריך ניסים. אז למה השם עכשיו לא עושה ניסים? השם מעריך אותנו, שם, לא, לא צריכים ניסים, ברוך השם. ואפילו יהיה להם רע כל הזמן. בספר שבט יהודה, על גירוש ספרד של רבי שלמה אבן וירגה. וירגה זה שבט, שבט משה. אנשים גורשו, הלכו במדבר, סחפו את עצמם בחום. הוא ואשתו ושני ילדים הולכים, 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 הולכים. צריכי צמא. אשתו עדינה פלח נופלת מתה. ממשיך עם שני ילדים, פלח נופל. מתעורר בלילה מהטל, רואה ששני הילדים שלו מתו. קם, מרים ידו לשמיים. הוא אומר, אתם, פמליה של מעלה. עושים הכל כדי שיפסיק להאמין בשם, לא תצליחו. אני מאמין בשם. זה גיבור. לא כמו היום מלא יללנים. התפללתי בכותל ולא נתן לי. לא תתפללתי 40 יום. עושה לך 40 פעם. יאללה, אני... אם כן, אז השם היה צריך לעשות ניסים. נחזור לענייננו, ונקרא אותו יתעלה. ואבות היו בתחתית אמונה ובלבב של פוגעו הפרופים, והייתה מתרופפת אמונתם בשם, ופריחה, לא הוצרח עמהם לזה לניסים. ונקרא אותו יתעלה את השם, חכם לבב,
לפי שהוא עצמות השכל, והוא השכל, ואין השכל תוכל. לא שיש לו שכל, הוא השכל. לי יש קצת שכל, זורם מהקדוש ברוך הוא. אבל המצקוער, הוא מן התוארים הפעלים. זאת אומרת, הוא עושה דברים, שאם אדם אחד היה עושה דברים כאלה, היינו אומרים על אדם הזה, שהוא אמיץ. עד כאן היום. עד כאן היום. כן. יש צד לומר ככה, אבל בשביל האנשים הפשוטים זה לא מרשים אותם. הם צריכים ניסים מעל הטבע. ולא נס בתוך הטבע. זה ממשל ידוע. יש לי עץ מול הבית. עץ דובדבנים. ואתה יודע מה צומחים עליו? צפרדעים. צומחים, כן. ואתה יודע מה יש לי מול הבית? לא. עץ דובדבנים, כן. ואתה יודע מה צומח? דובדבנים. אבל זה נס יותר גדול, מה אני אעשה עם צפרדעים? אני אוכל צפרדעים, פה צומחים דובדבנים, טעימים. הוא אוהב מה שמוזר, אקזוטי, נכון. ככה ההמון. דברים מוזרים. משונים. הבנת את העיקרון? מה זה ש... כאילו, בשום הוא עצמו את השכל. זה לא הכוון שלנו. אנחנו נכנסים להגדרות דווקא. הוא בעצמו, נכון. השכל ברוך הוא. לא שיש לו חוכמה. הוא החוכמה. הוא החוכמה של כל היש וכל ההוויה שמתגלה בכל דבר בעולם. זה עצמותו. טוב.